טוב, ערב טוב לכולם. את השם, קודם כל אשריכם, אתם באים לשיעור תורה, באים להתחזק ביחד. זה דבר גדול. אם היינו יודעים את המעלה, שמה אנחנו פועלים, שאנחנו באים, באות לשיעור תורה, מתחזקים, זה פועל, זה פועל לחיילים. מה אתם חושבים? זה לא סתם, אין סתם. אדם צריך לדעת להאמין בעצמו, לדעת שכל דבר שאנחנו עושים, יש לנו בזה חלק. אנחנו נפתח קודם כל, תודה רבה לרבנית ענבר, נכון? שעושה פה המון המון פעילויות. מגיע לה כפיים, כן? וזה ככה... אודליה ונופר. וגם לכם שאתם באים, זה לא מובן מאליו כמו שאמרתי. והכמות הזאת זה דבר שהוא לא מובן מאליו, זה לא בכל מקום. זה בורא עולם. זה בורא עולם, אבל גם אתם? אתם גם עושים את ההשתדלות, ואשריכם, אשר חלקכם. אני רוצה לדבר איתכם בנושא חשוב. פה הרבנית אמרה, יש לנו פה דבר שנקרא טעם החיים, כביכול, כלפי העולם, נכון? העולם קורא לזה טעם החיים. אני צודק? אז בואו ניתן לו ברכה, טעם החיים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. עכשיו השאלה שלי, מה באמת נקרא טעם החיים? טעם החיים זה טעם של האמונה. שיש את האמונה הקדושה. ועיקר האמונה זה בסדר שהכל הולך טוב, אז וואו, איזה כיף, איזה כיף לי, ותודה רבה לך השם על הכל, ותודה רבה לך השם בשמחה, והכל טוב, והכל הולך. בסדר גמור. אבל מה קורה שפתאום בן אדם קצת לא הולך לו, קורה איזה משהו, זה פלטה, מה הוא אומר? למה בורא עולם אתה עושה לי את זה? מה אני לא בסדר? כמו שאחד בא לומר לי, זה לא פייר, זה לא בסדר, אני מתקרב לבורא עולם, ככה הוא עושה לי, זה לא בסדר. אני מסתכל על הבן אדם, בוא נאחי, אתה לא בכיוון, נשמה. אבל צריך להבין, באמת, ההרגשה שקורה איזה משהו לא טוב, וזה מהלך שאני רוצה דבר מסוים, והולך אחרת. אחד זה צריך שידוך, ואחד צריכה בנים, וכל אחד יש את הבעיות שלו. אבל אני רוצה, שיהיה לי טוב, אני רוצה רק טוב. אבל באמת להבין ולדעת שהכל זה טוב. גם שאני לא רואה זה טוב, זה אמונה. אמונה, איפה שהשכל נגמר, שם מתחילה אמונה. אמונה זה איפה שאין שכל. לכן השיעור שלנו היום זה לקבל על עצמנו את הדין. לכן יש פסוק מפורש שאומר, וידעת עם לבבך, כי כאשר יעשר איש את בנו, השם אלוקיך מעשרך. או זה אומר הסמג, מצוות עשה לצדק את הדין על כל מה שהרע לו, שנאמר, ודעת אם לבבך כי כאשר יעשר איש את בנו, השם אלוהיך מעשרך. זאת אומרת, שיש מצווה, מצווה מהתורה, לחשוב בליבו ולדעת, לקבל לעצמו את הדין, השם אתה הצדיק, וכל מה שקורה איתי, אין לי מושג, אבל לקבל לעצמי ולדעת, זה לטובתי. לדעת שזה בשביל שיהיה לי טוב. לכן אומר רבי נחמן מברסלב, אדם שיש לו אמונה, חייב חיים אמיתיים, חיים מתוקים. הוא אומר שם למה? כי הוא יודע שגם עכשיו באים עליו היסורים ובאים עליו צרות, הוא יודע שזה יהיה לו טוב. או בעולם הזה, או בעולם הבא, אבל זה לטובתו, לטובתו הנצחית, לא סתם טובתו. או שזה יטיב לו פה, או לעולם הבא, אבל זה לטובתו. לכן יש מסלול שצריך ללכת. את המסלול אנחנו לא יודעים לאיפה הוא מוביל אותנו. אנחנו צריכים לקבל את הכל, בגזרתו יתברך. היה פעם יהודי אחד, היה הולך במדבר, היה צמא למים, טיפה של מים, ריבונו של עולם. אם אין לי מים, וואי וואי, עלי, עליי, הלך עליי, ריבונו של עולם, תשלח לי. פתאום, באמצע המדבר, מה הוא רואה? הוא רואה סוחר. עכשיו סוחר חכם. מה ימכור באמצע המדבר? בטח ימכור מים, סוחר חכם, נכון? מחיר כפול אמנם, אבל בסדר, שווה. צמא, עדיף מאשר שהוא לא עלינו בבחת ייפול. אז בסדר, אז הוא הלך אליו, שוחה יקר, אני מבקש ממך תמכור לי מים, כמה שעולה אני משלם, גם צריך כפול אני משלם כפול, למרות שפה הוא נפל במניין של המסחר. עוד אמא שלי תמיד, היא פרסייה, תמיד הייתה אומרת לי, הייתה לוקחת לקנות בגדי בקנות כל מיני דברים, היא אומרת לי, אני אומר לה, אמא תראי איזה בגד יפה, אומרת תשתוק שלא יעלה את המחיר, תהיה בשקט, תהיה בשקט, הכל בסדר, אנחנו לא נעזר. ככה הייתה מורידה אותו. בסדר, אבל הוא נדון אותו לקו זכות, מסכן, צמא.
טוב, סוחר, תמכור לי מים. אני מצטער, יהודי יקר, אני לא מוכר מים. מה? אתה לא מוכר מים, אז מה אתה מוכר באמצע מדבר? אני צמא. הוא אומר, מצטער, כפרה עליך, אני מוכר רק עניבות. עניבות? תגיד, אתה משוגע אמצע מדבר, אתה מוכר עניבות? מה עובר עליך? הוא אומר, מצטער, זה מה שאני מוכר. הלך, כולו סערורי, עצוב, מבואס. אומר, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה ממני? מה עשיתי לך? ממשיך הלכת, הולך, הולך. פתאום, הוא רואה עוד סוחר, או השתבח שמו בורא עולם, פתאום בורא עולם בסדר, בורא עולם תודה רבה, אתה באת להציל אותי, תודה רבה לך בורא עולם, טוב בסדר, סוחר, תמכור לי, פנטה, ספרייט, סודה, טקילה, בלו, ילו, בלק, תמכור לי משהו, אמר אני מצטער, יהודי יקר, אני לא מוכר, לא ילו, ולא בלו, ולא פנטה, ולא מים גם, מה? אז מה אתה מוכר? אני מוכר עניבות. גם אתה מוכר עניבות? מה זה, זה שיגעון פה? אינטיפאדה, מה קורה פה? מה, אתם עושים עליי מהלך? מה זה? בכוונה אתם עושים לי את זה. הוא בא להחזיר לו תשובה, הוא כבר המשיך ללכת בדרכו, כבר עשה וידוי על עצמו, אמר טוב, זהו, אכלתי אותה, זהו, החיים שלי, הלכו, עלו חיים יפים, תחש לספד לחיים שלו. פתאום, באמצע המדבר, מה הוא רואה? עוד סוחר, לא, סתם. הוא רואה ארמון. אבל מה זה ארמון? איזה ארמון יפה. איזה מאכלים. כל המאכלים הכי טעימים שבעולם. משתבח שמו, איזה יופי. איזה תענוג. מים? מה זה מים? צינורות של... לא, יש מים. צינורות של מים, צינורות של ברזים של טעם החיים. הכל היה. אבל מה? הוא בא להיכנס, מה היה שם, מה השומרים? אמרו לו, יפ, מה אתה עושה פה? אני, מה זאת אומרת, אני בא להיכנס, אני בא לשתות, אמרו לו, אני בא לאכול, משהו אולי גם, אמרו לו, מכילה, פה לא מכניסים כל אחד, פה מכניסים רק מי שיש לו עניבה. אתה לא הבאת עניבה, אתה לא יכול להיכנס, אכלת אותה, תישאר בחוץ. אבל מה מוסר השכל פה? מוסר השכל פה ללמד אותנו, שבחיים שלנו אנחנו רואים, קודם אנחנו רואים הפוך, באמת אנחנו הולכים, אנחנו רואים שואה, אנחנו רואים אינטיפאדה, אנחנו רואים מה אתה רוצה מאיתנו? אותו דבר היהודי הזה, מה אתה רוצה? אני רוצה מים, אתה מביא לי עניבות? אבל בעצם כל המסלול של החיים בשביל להביא אותנו לתוך הארמון. אבל בשביל להגיע לארמון, צריך לעבור את המהלכים בחיים, אין מה לעשות. לכן מצוות עשה מהתורה, לקבל על עצמנו את הדין. לכן כתוב בפרשה, ישמר לך פן תשכח, את השם אלוקיך. הגרח מבריסק אומר דבר עצום, ישמר לך פן, מה זה פן? שישמור ממצב שיהיו לו ספקות באמונה, תשמר לך מן הפן, מן השם הזה כל הזמן שקורה איזה משהו, למה ככה ספקות, למה ברור למסע לי ככה? צריך להישמר מצווה מהתורה, להישמר מן הספקות האלו. אז כבר אנחנו רואים שני פסוקים, מצוות עשה, שני מצוות עשה, אדם מקבל שקבל עצמם את הדין, שהוא נזהר מהדין. משל, למה הדבר דומה? לשני אנשים שהגיעו לרופא. אחד, ברוך השם, רואה בעיניו. השני, לא עלינו. העיניים שלו, לא רואות. זאת השם, על סינואר, זאת השם. תגידו אמן. חיזבאללה, איראן, כולם. חיזבאללה, איראן, תותים, שוטים, מי שאתם רוצים. כולם, יפלו ולא יקור. לא יש שם מהם כלום, זאת השם, וגם להצלחה זאת השם עם ישראל, הששור יהיה לחזרה של כל החטופים ושל כל עם ישראל וחיילים, כולם יחזרו בריאים ושלמים, גם בנפשם וגם ברוחם. יבוא משיח צדקנו, זאת השם. בזכות מי הגמרא אומרת? בזכות נשים צדקניות, בזכותכם. ככה זה כתוב. כן, זאת השם. אז באמת, אם השאל לשני אנשים שלחו לרופא, אמרנו אחד, ברוך השם הוא רואה בעיניו, וחייב לו עלינו לא רואה בעיניים שלו. אז הרופא בא לטפל בהם. אז הרופא בא אל זה שהוא רואה בעיניים שלו, וחלק מהטיפול הוא צריך לדקור אותו. אז הוא דקר אותו, אז כמובן לא צעק עליו על הרופא, כי הוא מבין שהרופא בא לרפות אותו. אבל העיוור, הוא לא יודע מי דקר אותו. אז בא הוא דקר אותו, אתה לא זה דקירה, הרופא, התחיל לצעוק על הרופא. מה אתה עושה? מה אתה דוקר אותי? אתה נורמלי? אני באתי לפה, מי זה דוקר אותי? אבל הוא בעצם לא מבין שהרופא בא בעצם לרפות אותו.
אבל אותו זה שרואה בעיניים שלו אמר אין בעיה, אני מבין שבאו לרפות אותי פה. והנמשל הוא שאנחנו לא רואים את המסלול של החיים שלנו כמו אותו עיוור, להבדיל. אז לפעמים אנחנו קוראים כל מיני דקירות, כל מיני מהלכים בחיים שלנו, בעצם הכל זה בא לרפות אותנו, בא להחיות אותנו. זה אומר הפסוק, אם תשמור את עצמך מספיקות באמונה, אז השם אלוקיך הוא יהיה שכיח אצלך. לכן אותו פסוק, אם תשמור את עצמך, ישמר לך ותשכח את השם אלוקיך. זאת אומרת, שאם הבן אדם ישמור את עצמו מספיקות באמונה, ישמר עצמך בין הפן הזה, תשמר מן הספיקות, אז מה תזכה? תשכח את השם אלוקיך. הגמרא אומרת, מה זה תשכח? תשכח זה נמצא. בארמית, שכיח זה כאילו נמצא. אז ברגע שאתה תיזהר מן הספקות, שאנחנו נזהר מהספקות באמונה, נזכה למה? נזכה שהשם נמצא אצלנו תמיד, כל הזמן. ושהשם אצלנו כל הזמן זה ברכה, זה ישועות, זה הכל. כל מה שאנחנו מתחזקים טיפה באמונה, אנחנו מביאים עצמנו ישועות. אפילו בן אדם שהוא רחוק מהיהדות. כלומר, הייתה אחת שהייתה בשבעה באוקטובר, הייתה בחדר סגור, הייתה שמה, בממד, לבד. ועכשיו אם הרשימה הם יודעים את הכתובות שלה, הם יודעים הכל, יודעים גם איך קוראים לה, והם מנסים, והיא לבד, מלאו איתה, מחזקים אותה. היא רחוקה מהיהדות מאוד, אבל יש לה נכדים מחב"ד שהם ככה, כנראה הבת חזרה בתשובה, אבל היא רחוקה מאוד מהיהדות. והיא נכנסת שמה והוא צועק לה שמה, הוא אומר, רקפת, הוא צועק לה רקפת, איך קוראים לה גם? תפתחי את הדלת, מנסים לפתוח בכל דרך אפשרית, לא מצליחים, למה? היא ישבה שמה. והתחיל להגיד בורא עולם, רק אתה קיים, ואין אף אחד, ואין חמאס, ואין חיזבאללה, כולם זה שליחים שלך בעולם הזה, רק אתה פה, אין שום אחד חוץ ממך, ככה, התחזקה והתחזקה והתחזקה, ולא מצליחים לפתוח, זורקים שם כל מיני פצצות, לא מצליחים. אתם חושבים שזה הסוף? לא נגמר. הם התייאשו והלכו. הם לא יודעים מה שרבי נחמן אמר, אין ייאוש בעולם כלל. אז הם הלכו להם. והם הולכים שם, והיא בינתיים צמאה, פתאום היא רואה ליד, אם לא אתה מספר לזה, זה לא יאומן, זה משהו נגד הטבע. והיא רואה שם בקבוק מים. והשתבח שמו, שתה את המים. אחרי 8-9 שעות, היא כבר יכלה לצאת משם, כבר הם לא היו באזור. והיא יוצאת משם, ומה היא רואה? עכשיו היא כבר חלשה, מה זה חלשה? היא הייתה שם שעות על גבי שעות, אפילו יותר מ-8 שעות, סליחה, אני טועה, זה... אפילו, לא יודע, אם חצי יום, אם לא יום שלם, שם, אני נמצאת שם. כבר חלשה, מה היא רואה? אופנוע ממונה עם המפתח בפנים כבר עובד. והיה לה ראשון לאופנוע, נסע לאופנוע, מה היא רואה בתוך האופנוע? אוכל ומים. למה? בזכות האמונה, צדיק במונתו יחיה, שיחה את האמונה, יש לה הכל, היא קיבלה את הכל. היא קיבלה את הכל, את כל השפע. קיבלה את עצמה את הדין באהבה, אמרה בעולם, אתה יודע מה אתה עושה? רק אתה מחיה אותי, ורק אתה חיה, ואין שום אחד, ואין שום דבר, רק אתה. בזכות זה היא ניצלה. זה הכוח הגדול. לכן אבל אנחנו צריכים, התורה אומרת, למול את אורלת הלב. יש לנו בלב אורלה. ורמלתם את אורלתכם, ואורפכם לא תקשו עוד. אנחנו צריכים לא להקשות. כל הקושות שאדם על הנהגת השם, זה נקרא אורלת הלב. ברגע שאדם מסיר מעצמו את הקושיות, אז הוא הסיר מעצמו את העולה שבלב. ששוב, התורה אומרת לך, אל תגשו לבבכם. זאת אומרת, שלא לכם שאלות וקושיות על השם יתברך. ואדם שאין לו קושיות, אז יש לאדם שלווה, טוב לו, הוא לא לחוץ, הוא רגוע, הוא יודע שהכל מאיתו יתברך. הכל זהו, זה הכוח הגדול. מסופר על רבי ינקלה מלייזר, שהוא הגיע את אישה באב, היה חלש מאוד, היו לו תלמידים הלא משמשים, הוא היה מאוד חלש, חלש. פתאום התקשר בתשעה באב, אחד הבחור חשוב, אדם חשוב מאוד, שמתקשר למשמע, שאומר, תשמע, אני חייב לדבר עם הרב דחוף, עכשיו, אמר לו, תשמעו, אני מצטער, אבל הרב קצת לא מרגיש טוב, הוא חלש מאוד בגלל הצום, תבין את המצב. לא, אני דורש שעכשיו
הרב ידבר איתי, עכשיו יש פה מצב של פיקוח נפש. אנחנו מצטערים, אבל הרבי גם ישן, מה, אי אפשר להעיר אותו עכשיו, מה, אתה רוצה שאנחנו נעיר אותו? אומר לו, נו, תעירו אותו, אני אומר לכם, פיקוח נפש, פיקוח נפש דוחה הכל, דוחה שבת, אז מה, אתם לא יכולים להעיר אותו? טוב, בלית ברירה, עירו את הרבי. הם מקשיבים לשיחה והם עמומים. מה הוא אומר להם? הוא אומר לרבי, הרבי, תשמע, הייתי אצל הרופא, והרופא אמר לי שאם אני מרגיש חלש וקשה לי, אז לא לצום. מה אתה אומר כבר הרב? לצום או לא לצום? מה אתה אומר? אז מה הוא אמר לו? תקשיב לרופא. מה הרופא אמר לך? הרופא אמר לך לא לצום או לא? הרופא אמר לי, אם אני חלש, לא לצום. אתה חלש? כן. אז הוא אמר, תקשיב לרופא מה הרופא אמר, וזהו. ככה הסתיימה השיחה. השמשים כל כך כעסו. איך הבן אדם הזה הוא פיקוח נפש, פיקוח נפש, מה? מה קרה? מהיר את הרב, יש אלף רבנים, זה מה, זה עכשיו פיקוח נפש? שיפתח הלכות יוסף, יראה, כתוב את התשובה. בסדר, אתה לא יודע את התשובה, יש מלא רבנים, מה עכשיו, אומר לך, אדם חלש, והם כעסו וכעסו וכעסו. מה אמר להם? שימו לב. הוא אמר להם, אני לא כועס על אותו בן אדם. למה? כי אינני יודע שמשמיים רצו לבדוק אותי את המידות שלי. איך אני אתנהג במצב הזה? זה לא, כי לא לכם התכוונו רק אליי. לא עשו את זה בשביל להצבן אתכם. ניסו לבדוק אותי. אז לכן הכניסו באותו איש שיגעון משמיים בשביל לבדוק אותי. איך אני אתנהג אם אני אעבוד על המידות שלי או שאני אתחיל להשתגע? אז מה הוא אומר פה? הוא פה שבעצם אין שום בן אדם פה שיכול לפגוע בי אם השם לא רצה. אז מה, אני אכעס על בורא עולם? זה השם ככה רצה. וזה למד אותנו, שתבינו שהרבי היה חלש, והוא הרגיש לא טוב, וזה היה צום, והוא ישן והראו אותו מהשינה, וקיבל עליו את הדין באהבה. אז אם ברוך השם, אם אנחנו לא במצב שלו, ושרק נהיה בריאים, זאת השם, והוא לא עייפים, ולא, אז לפחות קצת ננסה להתגבר באמונה, להבין, לראות את בורא עולם בכל דבר. גם באנשים, בכל דבר לראות את בורא עולם. פעם אחת אני מיירתי לאיזה מקום, ועכשיו אני אומר, זה לא אומר, לא לעשות בבית, זה לא היה בסדר. אני מודה, לא היה בסדר. הרגשתי, מיירתי מאוד לשיעור, וזה, ויצא לבדוק איפה הכתובת, ולקחת את הטלפון שלי, וזה, וואה. ואני ממהר מאוד. פתאום אני רואה שוטר שם, וואי, זה מכבידה, וואי, שם ירחם, עכשיו מחזיק את הטלפון ביד, וואי. אמרתי, טוב, בטח הוא לא ראה. והוא אומר ככה, אז הוא אומר לו, תעבור, הוא אומר לשני, תעבור, לשלישי, תעבור, ואז הוא עושה לי, אתה חמוד שלי, בוא לפה, בוא לי, רישיונות בבקשה, עכשיו אני, יצאתי בלי הרישיון, יצאתי בלי תעודת זהות בבקשה, אני אומר, אין לי רישיון, אין לי תעודת זהות, כל הכבוד, אשריך, על מה אנחנו תופסים אותך? טוב, כן, אתה צודק, תשמע, זה, כן, דיברתי בטלפון, אנחנו לא מבטרים לך! וואו, עכשיו אני גם ממהר כפרה עליך, עכשיו אני עזוב, זה גם 1,000 שקל, אני יודע, זה 1,000 שקל נקודות, אני עכשיו אין לי, זה בכסף, מה עושים עכשיו? אמרתי לעצמי, תתחזק, דביר, תתחזק, זה לא הם, זה השם, נכון? אתה לא בסדר? השם אומר לך לחזור בתשובה שיותר לא להחזיק טלפון ביד, לא משנה, אתה ממהר, לא משנה מה? יש פה השם בעולם, הכל זה השם רק מלמד אותך, לחזור בתשובה, חוזר בתשובה, ברור עולם, אני יותר אחזור, לא יותר ארגע בטלפון, לא משנה מה יקרה, אין, אני אעצור בצד, זה, ומצייר על הראש שלהם, הוויה, הכל זה הוויה, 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 הכל זה השם, הכל זה השם. אז הם מתקשרים, ותבדוק מה זה שלו, עכשיו, הוא אומר לי, תביא את הביטוח שלך, בתורת אני מביא לו ביטוח ישן, הוא אומר לי, זה ביטוח של 2022, כל הסיסו ושמחו, טוב, מה עושים? אבל את הראשון, את החיפשת, אתה אומר, זה תזרוק לפח, כן, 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 אני אזרוק לפח, אין בעיה. איפה 2024? מחפש, הנה 2024. טוב, הוא אומר, אני לא מבטר לך, אבל אני עושה להם, הוויה, הכל זה השם, הכל זה השם, אני עושה גם השתדלות. סליחה, אדוני השוטר, אתה צודק, אני יותר לא אחזור לזה, הבנתי את הרמז מבורא עולם, ואתם רק שליחים של בורא עולם, הכל בסדר, ואני מצייר, הוויה, ובהתחלה הם אמרו, לא מבטרים לך, לא מעניין אותם, לא מבטרים לך. ופתאום הם מתקשרים לה, אומר, טוב, תבדוק על הבן אדם הזה. עכשיו הוא אומר, כתוב שירן לוי. שירן לוי? אתה לא נראה לי שירן לוי. אתה שירן לוי, אתה? הוא אומר, לא, זאת אשתי. זאת אשתך, בסדר, טוב.
אז תבדוק, גם הוא רשום על הרישיון הזה, למה אם לא לוחמי זה, הוא, מה אנחנו נעשה לו פה, הוא מעצבן אותנו. מסתכלים? באמת, טוב, דביר לוי גם רשום על הזה. טוב, תבדוק אם אפשר לעשות לו עזרה, הוא לא, כן, אפשר לעשות לו עזרה, בהרחבה גם. טוב, בסדר, קיבלת עזרה. שלום וסלמת. אבל, אני לא אומר לך, תחילה להתנהג ככה כמובן, אבל זה טעות של רגע, אבל מה בורא עולם, לראות את בורא עולם, מה בורא עולם רוצה ללמד אותי? דביר, תשמור על עצמך. יש? תורה, התורה אומרת, לשמור על עצמך, נכון? איזה פסוק יש לנו? נשמרתם. תורה אומרת לשמור על עצמך, לא סתם יש חוקים, יש חוקים, יש משפטים, וצריך להקשיב לחוקים. יפה מאוד. אבל זה כל הזמן שאנחנו, תמיד אפשר להתעורר, תמיד אפשר לקום ולהגיד הכל בסדר, אבל לראות בעצם אין שוטרים ואין אף אחד, יש רק בורא עולם. ואומר רבי נחמן, לחפש את השכל שבכל דבר, כל דבר יש שכל. מה השכל אומר לי? השכל אומר לי לראות את האלוקות בכל דבר. זה מה השכל שבכל דבר, לראות את האלוקות, שבכל דבר יש אלוקות, שבורא עולם מחיה את הדבר הזה בכל דבר. אז אתה מבין שבורא עולם רוצה לעורר אותך ואתה מתעורר. זה לא בשביל להפיל אותנו, זה רק בשביל לרומם אותנו. כל הניסיונות הם בשביל לרומם אותנו. לכן החפץ חיים אומר, מי שמאמין אין לו קושיות, ומי שאין לו, שהוא לא מאמין, לא יהיו לו תירוצים. ככה זה דבר עמוק מאוד. אז נבין את הכוח הזה. אבל לכן, כל הזמן להתחזק. היה איזה בחור אחד, בחור היה, שהוא בא אליי פעם אחת, הוא בא אחרי השיעור, הוא יש לו קוקו, בראש שלו קוקו, ופה הוא עושה בראש שלו כל מיני דברים, כן, גלחייהו, עושה פה גלחייהו, כן, פנסים, אנסים, והוא נראה כמו הרקולוס, שמעת, מכיר את הרקולוס, הגיבור, הוא נראה כמו, ואז הוא, שמע, הוא מספר לי, שמע, כבוד הרב, אני 17 שנה, לא נגעתי בספר, 17 שנה נגע בספר, הוא אומר, טוב, לא ציפיתי, אתה ככה הרקולוס, לא ציפיתי שאתה תגע בספר, הוא אומר, לא, אתה לא מבין, הוא בן 27, אני במשפחה חרדית, ואני עד גיל 16 הייתי מספר אחד בישיבה, הייתי הנמבר 1 בישיבה, הייתי עומד בהתמדה, אבל פתאום מקבל איזה שיגעון, מקבל איזה, כי יש יצר הרע בעולם וצריך לדעת שיש יצר הרע כל הזמן, אבל באותו רגע הוא לא ידע שיש יצר הרע, אין מה לעשות, והוא ככה הלך ולאט לאט ירד. בהתחלה התחיל לרד מהישיבה, למד פחות, למד פחות, למד פחות, אחרי זה עבר לישיבה אחרת, שכל היום עובדים שמה, ככה הוא מספר לי, ובבוקר, בבוקר הוא מאיר אותו, תקום, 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 תקום להתפלל, מתפלל מניח תפילין, והולך לעבודה, הפסיק ללמוד, זה כאילו ישיבה שעושים מה שרוצים, אז לאט לאט מה קרה? לאט לאט, הוא אומר, רגע, בשביל מה אני בא לפה לישיבה, בשביל שיהיה אותי בקום להתפלל, ואיך זה ילך לעבודה? אני אלך הביתה, ואני בבית, יתפלל בבית ולך לעבודה, מה אני צריך לישיבה, ככה ירד וירד וירד, עד שהגיע לגלחיהו, הגיע לגלחיהו, עשה קוקו וכל מה שעשה. אמרתי לו, אח שלי, אתה צריך לדעת, אין לו מלבדו, כל מה שאתה עברת, אחרי המעשה זה גם מהשם. אם היית מקבל את החסידות, יש את האור של החסידות, היית מקבל את האור של החסידות, שאומר לך שלא יתייאש, וחייב שיהיה נפילות, וחייב שיהיה ירידות, אז הכל היה אחרת. אבל לא זכית, ועכשיו דיברנו, זה חצי שעה, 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 ואני היה מאוחר מאוד בלילה. הגעתי הביתה, אני אומר לכם, 2:30 בלילה. מאוחר מאוד, דיברנו, ולאט לאט הוא אמרנו, תתחיל לאט לפתוח ספר, ולאט לאט. והוא קיבל, ואמר שלאט לאט הוא התחיל לפתוח ספר. ואז, מה יכול לבוא לבן אדם עכשיו? רגע, אם היית בא אליי בגיל 16, אז הכל הזה הייתי נשאר בישיבה. איפה 17 שנה שלא למדתי תורה, שלא עשיתי כלום, שביטלתי תורה, שקלחתי אחורה. באמת הוא צודק, הרי יש הרבה בחורים שבאו אליי, בגיל 16, ודיברנו איתם, ברוך השם, התחזקו ונשארו בישיבה. זה הכל, זה האור של החסידות, שקבלים את האור של החסידות, שהחסידות אומרת שלא להתייאש והכל לטובה, וחייב שיהיה מעברים בחיים, תכף אנחנו נדבר גם בנושא הזה, אבל, אז הוא יכול להגיד לי, סליחה, 17 שנה הלכו לי מהחיים, אמרתי לו, גם את זה צריך לקבל באמונה,
אנחנו לא יכולים להבין מה התיקון של הבן אדם. יש אחד שהוא צריך להישאר בישיבה, ויש אחד שצריך לעבור 17 שנה את כל המהלך, ועכשיו להתחיל לחזור למוטב. אתם מבינים איפה האמונה? האמונה היא לא נגמרת. לכן, הניסיון בא לאדם מן השמיים. באים לבדוק אותו, בוא נראה אותך עכשיו, באים לבדוק את הקושי של הבן אדם, בוא נראה אותך עכשיו בקושי. מה אתה עושה בזמן הקושי? מה אתה עושה בזמן הקושי? אתה מבטר? שאתה הולך אחורה? או שאתה מבין שהשם רוצה לבדוק אותך עכשיו? כי כמו שאמרנו בהתחלה, שהכל הולך חלק, אז אתה אומר תודה רבה להשם, כפר עליך, תודה רבה לך השם, כל אחד מדבר, וזה תודה רבה, תודה רבה לך השם. אבל שמגיע ניסיון פתאום, הולך אחורה, הולך אחורה. אבל, באים לבדוק אותך מן השמיים, בוא נראה אותך עכשיו, נשמה שלי, בוא נראה אותך הבן, שאני רוצה לראות איך אתה עכשיו, שאני עכשיו מעוזב אותך כביכול, אבל אני לא עוזב אותך. כי אפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה גם שם נמצא שמתברך, בוא נראה אותך עכשיו מה אתה עושה. כי המלחמה האמיתית של הבן אדם זה לא שעכשיו הכל הולך חלק, אלא שעוברים מעברים בחיים שלנו, וכל אחד עובר מעברים. אדם שלא עובר מעברים בחיים, זה מראה שהוא בכלל לא בכיוון, הוא בכיוון השני בכלל. חייב שיהיה את זה, עשית רעך אין, נמצאת, אז זוהר אומר, לכן למה עושים מהם האחרונים בשביל להביא לעשית רעך, יש כל מיני דברים, חייב, סיר המשתלח, נכון, סיר אחד לעזאזל, וסיר אחד להשם, לעזאזל זה לעשית רעך, חייב תמיד לתת לה משהו, ככה אומר הזוהר הקדוש, תמיד צריך לתת לה משהו, אז עשית רעך חייבת לבוא בכל כל מקום הנמצאת, היא מנסה להפיל אותנו, אבל אנחנו לא ניתן לה, נגיד ללכי הביתה, יש השם בעולם, הוא מנהל את העולם, תעשי מה שאת רוצה. לכן כתוב בספורנו כתוב על הפסוק למען נסותך להטיבך באחריתך, שכל הניסיון הוא בעצם בשביל להטיב לנו לאחרית שלנו, שבסוף יהיה לנו טוב. אני אומר לכם, כל אחד עובר את זה, נתמו בשיעור שהייתי באתמול, הוא היה שם איזה תימני, לא יודע, שאתה הרבה. ואני אומר לכם, לא כמו פה, לא נותן לדבר, וואי, כל שנייה, ואתה אומר לו ככה, ולא, אני אומר לך, אני כל רב שבא, אני זה, בסדר, מה? אז הוא אומר לו, תתן לדבר, תדבר, בוא תעלה לבמה, לא נתן לדבר. אז פה נמדד את האמונה, אתה מקבל את זה באהבה, וזה היה קשה מאוד, הרגשתי כמו שבוע של שיעורים, הרגשתי מאוד קשה, אבל מה? אמרתי לו, תשמע, אני מרגיש בכנסת פה, אני מדבר וזה, קורא אותך לסדר פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, צא החוצה. אבל מה? כל אחד יש את הניסיון שלו, שמים אותו במקום שלו, בלעליים שלו, ושם בוחנים אותו. איך אתה מתנהג שם? האם אתה סבלני? וגם אני אפול, אני, תודה רבה השם סליחה, כמו שמעתי לך מהשוטר, תודה רבה לך סליחה, ואני קם מחדש עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. כי חייב שכל הזמן יהיה מעברים, פעם אני מצליח, פעם אני לא מצליח. לכן אני צריך להסתכל רק על ההצלחות. כי כל הצלחה היא מביאה שפע לעולם. על זה אומר שלמה המלך, איש אמונות רב ברכות. יש לו את כל הברכות שבעולם. כל הברכות שבעולם מגיעים לבן אדם שיש לו את האמונה. משל למה הדבר דומה? משפחה ענייה, שהמצב הכלכלי היה קשה ביותר. קסטרופופלי, משהו כזה, ככה אומרים הפסיכולוגים. קסטרופופלי, כן, כל מיני דברים כאלה, כל מיני משפטים יפים. אנחנו רוצים למעשה, אנחנו לא רוצים, הפסיכולוג האמיתי ידעו לכם, זה רק בורא עולם, פסיכולוג בא ואומר לך, כן, אני מבין אותך, כן, אני מבין אותך, אבל כשאתה תפנה לבורא עולם, הוא גם יעזור לך, שהפסיכולוג זה יהיה בורא עולם, בורא עולם, קשה לי וככה וככה, אני נופל בכעס, זה אמונה, אמונה שאתה הופכים את זה לתפילה, כי אם אני מבין שיום לבדו וכל זה השם, אז אני פונה לבורא עולם, בורא עולם תעזור לי, אני צריכה ככה, ואני צריכה ישוע כזאת, בורא עולם, תעזור לי, זה, והוא הפסיכולוג, והוא שומע אותך, והוא שומע אותך, והוא גם עוזר לך בכל מה שאת צריכה. זה מניסיון ברוך השם. עכשיו, אז ברגע שבן אדם מבין, כמו שאמרנו, את האמונה הזאת, אז טוב לו. מה דיברנו? דיברנו משהו ששכחתי. יש שם אותך ברכות. אז אתה במחת משפחה עניה שהמצב הכלכלי היה קשה ביותר. ופתאום דפקו בדלת ארבעה דמויות, עם חיוך מאוזן אל אוזן. הראשון אמר שלום. אמר שלום. אני קוראים לי בריאות. אמר שלום עליך, יש לך שם יפה. אמר לו תודה רבה. הוא אומר, המדופק השני אומר לו, שלום, אני קוראים לי עושר, מזומנים. ברוך הבא, יש לך שם יפה, תודה רבה. השלישי אומר, אני קוראים לי אמונה. הוא לא, לך יש ממש יפה.
והרביעי הוא אומר, קוראים לי שמחה. עושר, שמחה, בריאות ואמונה. אומר לו, טוב, בכבוד, מה אתם צריכים? אומר לו, תשמע, אתה קיבלת מתנה מן השמיים. אתה יכול לבחור דבר אחד. מה אתה בוחר? אתה יכול לבחור בריאות, כל החיים להיות בריא. בלי רופאים, בלי דוקטורים, בלי שפעת העופות, בלי שפעת הקופים. מה אתה אומר? טוב, בוא נחשוב. השני אומר, תשמע, אתה יכול לבחור בי. אני, יש לי הרבה כסף. אתה כבר לא תהיה אני. תגור בפנטאוז, יהיה לך קטו, יהיה לך מה שאתה רוצה, יהיה לך, יהיה לך בית מלא, תפתח את הארון, יפלו עליך, מוקה, שמוקה, מה שאתה רוצה. בסדר, אני אחשוב על זה. השלישי אומר, אני קוראים לי אמונה, אתה יכול לבחור באמונה? כל החיים יהיה לך אמונה. הרביעי אומר, אני קוראים לי שמחה, אתה יכול לבחור בי? כל החיים יהיה לך שמחה. השמחה מביאה הכל. מסתכל עליהם, הראשון, הבריאות, מסתכל על הבריאות, כולו שרירים, כולו זה, אוכל תרד, אוכל כמו פופאי, מכירים את פופאי? אוכל ככה חזק. מסתכל על השמחה, כולו חיוכים, מבסוט. מסתכל על אמונה, בסדר, רואה אותו ככה שמח, הוא רואה אמונה. מסתכל על העושר, כולו מזומנים, מצלו מזומנים מכל מקום, יש לו ביט, יש לו, מה עוד יש לנו? יש... כן, כל הדברים האלה. יש לו הכל. יש לו מה שהוא רוצה. פעם אחת התקשרה להם שאומרת לי, שלום, אני עובדת עם מקס. אמרתי לה, מי זה מקס? היא אומרת לי, מקס זה כרטיס האשראי. אמרתי, טוב, תודה רבה, להתראות, ביי. שלום, תגידי לי, כרטיס אשראי מקס, אני עובדת עם מקס. מאיפה אני יודע מי זה מקס? טוב, בקיצור, מה הוא בוחר? הוא לא יודע מה לבחור. הוא רואה מזומנים, הוא רואה חיוכים, הוא רואה זה, הוא רואה ההוא. מה אני בוחר? מה אתם אומרים? אמונה, אמונה. כולם? באמונה הכל. שמחה, היא אומרת. אחד אומר זה, בוא נראה. הכל. שמעתם? הכל. בוא נראה. אבל אמרת דבר אחד. לא, נכון, הוא אמרתי דבר אחד. בוא נראה. אז הוא בחר באמונה, אבל פתאום הוא ראה דבר מוזר. האמונה נכנסה. אבל אחרי שהאמונה נכנסה, פתאום עושר נכנס. שמחה נכנסה. בריאות נכנסה. אמרו לו, מה קורה פה? אתם אמרתם דבר אחד נכנס. לא שיש לי בעיה. אדרבה ואדרבה, אבל מה? אבל בדיוק. אבל אם היית בוחר בשמחה או שבריאות, דבר אחד הנכנס. בחרת באמונה, הכל. איש אמונות רב ברכות. לכן, כל פעם שפעם אחת אמרנו לבורא עולם, אבא תודה, אתה עושה הכי טוב, אתה יודע מה טוב בשבילי, אני לא מבינה כלום, אני לא מבין כלום. אמרת את זה, הורדת על עצמך שפע שאין לתאר, הורדת על עצמך דברים עצומים, אין לתאר על העוצמה. אין לתאר. צריך להאמין בשלמה המלך, נכון? צריך להאמין בחכמים. חכם מכל אדם אומר לנו. איש אמונות רב ברכות, יש לו את כל הברכות שבעולם. איש אמונות, זה כל פעם שמתחזקים באמונה. כל פעם, פעם אחת. לא כמו ההוא, לא עלינו. פעם אחת היה בבני ברק, רצה למצוא חנייה בבני ברק. מיהר מאוד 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 מיהר שמה, לפגישה שמה, בכביש הכי סואן. אתם יודעים איפה? רבי עקיבא, אבל יש חניות ברבי עקיבא. ג'בוטינסקי? וואי וואי וואי, ג'בוטינסקי. אני פעם הייתי בכל ברמה, הייתי שם עם ערכים וזה. וואי וואי, מיהרתי מאוד להגיע לשם. אין חניה. נכנסתי לחניון, לא ידעתי שזה צריך לקחת משכנתה. וואי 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 וואי. אני לא אסתכל עליו, הוא אומר לי, אסתכל 100 שקל, הוא לא אומר 100 שקל. הוא אומר לי, מה אני אעשה? מה אני אעשה? מה אני אעשה? מה אני ככה? אבל, ממהר, אין חניות, אין כלום. הוא אומר לו, ריבונו של עולם, הוא לא ידעתי, הוא אומר לו, נשמע, אם אתה מחזק, אתה נמצא לי חנייה, אני ממהר לפגישה, עוד שתי דקות יש לי פגישה של מיליונים, אם אני אחר זה רושם לא טוב, אסור לאחר, רושם ראשוני טוב. מה אני מבטיח לך, אם אתה תיתן לי חנייה, אני אשמור שבת, אשמור כשרות, אשמור טהרה, אשמור הכל, אני כל מה שאתה אומר אני אעשה. תן לי חנייה, תן לי. אחרי חצי דקה, מוצא חנייה. או, אתה יודע מה בורא עולם? לא צריך, אני הסתדרתי, יש לי פה חנייה. אני מסודר, עזוב אותי. לכן, זה, אנחנו לא רוצים להיות כמו הכסיל הזה. אנחנו רוצים לראות כל הזמן עין בעין את בורא עולם. עין בעין לראות,
לראות הניסים שלך, הניסיך שבכל מימן, ואנחנו רואים אלפי ניסים, השבוע ראינו, נכון? 2,000 טילים! זה נצאו לזרוק לנו החיזבאללה. 2,000 טילים! אתם יודעים מה זה 2,000 טילים? 6,000. 6,000, זה מחלוקת, כבר הפוסקים כבר. אני שמעתי 2,000, 6,000 זול יותר מחזק את זה. אה? כן, טוב, יש מחלוקת הפוסקים, אני שמעתי 2,000, בסדר, אין בעיה. 6,000, 6,000, בסדר. 6,000! או 2,000, לפי הפוסקים האלה. שימו לב, אבל כולם בסדר, אבל 2,000 זרקו עלינו. רצו. רצו, שמרחם. ולא הצליחו, כל הכבוד. לא הצליחו, למה? על ניסיך שבכל יום ממנו, אבל מה? נכון, אבל מה? אתם יודעים? הוא בא איתי לשיעור, הוא אמר לי, מה, הם מחכות לנו? אמרתי, מה תדאר, מתי הם קוראות תהילים, קוראות זה, אמרתי להם, מה הוא אומר לי? איזה קדושות! קדושות! אמרתי, וואי, וואי, וואי. אמרתי לו, מה שנכון, נכון. כן, זה קודם, במקום אמן. במקום להגיד בושה, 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 נגיד קדושה, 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 זה מה שצריך להגיד. באמת, אני מגיש במקום הזה הרבה קדושה, באמת. אני בטוח שאתם באמת עוזרים, אתם עושים את זה פעם בשבוע וזה אשריכם, ואני בטוח שאתם פועלים לעם ישראל, אין לי ספק, אבל לא מראים לנו. למה לא מראים לנו? שיהיה בחירה לאדם. אומר רבי נתן מברסלב, אם היו מראים אדם מה הוא פועל בתנועה קטנה אחת לכבוד בורא עולם, היה מראים את האדם והרגליים, אם הוא היה יודע מה הוא עושה, היה רץ עם האדם והרגליים בשביל לרוץ לעשות את רצון השם יתברך. אבל לא מראים לאדם, למה לא מראים לו? כי אם נרים לאדם כבר לא יהיה בחירה. אנחנו צריכים להתחזק לדעת שכל פעולה אנחנו פועלים. היה איזה יהודי אחד, תושבי ארצות הברית, שהפרנסה שלו הייתה קשה עליו עד מאוד, מאוד מאוד היה הפרנסה קשה, בקושי היה מה לאכול, ניסה כל מיני דברים, כל מיני מלאכים, לא הצליח, לא הצליח, לא הצליח, לא הצליח בכלום שום דבר. אבל המצב רק ידרדר וידרדר, כבר לא היה מה לאכול, חברת חשמל מתקשרים עליו, תשמע, ביז'ו, תשמע טוב, אם אתה עכשיו לא, ביז'ו, תכף אספר לכם בדיחה על ביז'ו אחרי הסיפור הזה, אבל אם אתה לא, לא, לא מביא לנו כסף, אנחנו מנתקים לך את החשמל, כמו אתה תהיה כמו האדם הקדמון, ככה אתה תהיה, בלי חשמל, אין מה לעשות, בלי חשמל ויותר גרוע בלי מזגן, בחום של השנה, וואי וואי וואי, איזה חום השנה, צריך להתקלח, כל הזמן, כל, לפני השיעור ואחרי השיעור, כל הזמן צריך להתקלח. כל ערב, כל מה נעשה? השתבח שמו, זה חלק, גם את זה לקבל באהבה. אבל מה, חלק מהאיסורים, אבל לקבל אותם באהבה. כי באמת רבי נחמן אומר שאין איסורים, האיסור היחיד שאין אמונה, אם יש אמונה אין שום איסורים, ככל הטובה. אבל באמת, טוב, ניסיון קשה, נכון? עבר יומיים, בום, אין חשמל, אין מזגן. וואי וואי וואי, מה עושים? פתאום, דופק השכן מלמטה, מיליונר, אבל מה זה מיליונר? גיידמק, קיים את גיידמק? פה מסכן מה עשו לו בארץ ישראל, הרו אותו פה בארץ, וואי וואי, לקחו לו כסף הרבה, טוב בסדר, גיידמק. בשביל זה הוא בא, טוב בסדר. אז עכשיו בוא נראה מה קרה. הוא אמר לו, תגידי, מה קורה פה? למה אני חצי מהבית שלי, אין חשמל? מה זה צריך להיות? מה מתברר? בודק, בודק, מה מתברר? לא בכוונה, לא בכוונה, בטעות את החשמל של הבית שלו, הוא שילם את זה, אני אז חצי מהתשלום שילם את זה עליו גם, כמה שנים כבר, וואי וואי וואי, והוא התבייש, ולא לא נעים, מה עשה? שילם לו את כל הכסף, מעבר, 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 נתן לו, בוא נוסעים, בוא נוסעים, בוא נוסעים, פינק אותו, פינק אותו, וברוך השם, יצא מהחושך, יצא אור, אז מהחושך בא, בא, בא האור, הגיע האור, אני אספר לכם בדיחה על ביז'ו, לא שכחתי את ביז'ו, פעם היה שני גרוזינים, ברחו מטעם מעצר, הראשון אומר לה שאני תשמע ביז'ו, אם הגדר נמוך, אתה קופץ מלמעלה, אם הגדר גבוה, מה אתה עושה? תראית מלמטה, פשוט או לא פשוט? פשוט, אחרי 2 דקות, הוא חזר, אמרו לו, למה חזרת? אמרו לו, לא היה גדר בכלל, מה אני אעשה? ביז'ו זה, ביז'ו זה. זה ביז'ו זה. מה נעשה עם הביז'ו הזה? זה ביז'ו. מכירים את ביז'ו? אז באמת, לפעמים בידם לא שם לב.
לפעמים העולם, הוא חושב, בן אדם שמתחזק באמונה, הוא קצת שמח, קצת בשמחה, אז הוא אומר, בוא, זה משוגע זה. זה לא נורמלי, זה משוגע. אבל איך אומר רבי נחמן, מעדיף לראות, אומר, סטיקר של רבי נחמן, מעדיף לראות משוגע נורמלי מאשר נורמלי ולא עדיף לראות משוגע ונורמלי, אבל מה? מאשר נורמלי ולא משוגע, הכל זה ככה, זה רק נראה לנו, אבל באמת האמת הוא עדיף להיות שמח, אני רק נראה כמשוגע, אבל מי שנורמלי פה זה אתה, לכן אומר רבי נחמן, כל העולם משוגעים, רבי נחמן אומר, ראיתי רק אחד נורמלי, אומר כך, רבי נחמן, למה? רק להתחזק באמונה הקדושה, לכן, כל העובר עבירה נכנס ברוח שטות, לכן הוא עבר העבירה הזאת. אז השיגעון זה בעצם איפה נמצאת? אחד שעבר העבירה, שהפוך, שאין לו אמונה, שהוא נפל מהאמונה. היה פעם אחת, היה כמה, אחד הגיע לבית משוגעים, אמר בוא נסתכל נראה את הבית משוגעים הזה, נראה מה משוגעים או לא משוגעים. אז הראשון צעק, אמר אני קלמנטינה, אני קלמנטינה, אני קלמנטינה, אמר טוב, זה באמת משוגע. חכה, הבדיחה עוד לא הייתה, חכה. קומה שנייה הוא עולה, הוא אומר, אני מנגו, אני מנגו, אני מנגו. טוב, גם זה משוגע. עולה לקומה השלישית, הוא אומר, אני אפרסק, אני אפרסק. אומר, זה גם משוגע. עולה לקומה הרביעית, הוא אומר, מי אתה? אמר לו, אני אבטיח. אז הוא אומר, למה אתה לא רוקד עם כולם? הוא אומר לו, זו לא העונה. העונה תבוא, אני ארקוד. העונה עוד הגיעה. לכן עם ישראל לא מפחד, צריך להתחזק הרבה במצב הזה הנתון שלנו, במצב שאנחנו נמצאים בו עכשיו, שיש הרבה פחד, אסור לפחד, להתחזק, רק באמונה, רק אתה השם שומר עלינו, ואתה תציל אותנו, ותמיד השם עזר לנו, ותמיד השם גאל אותנו, והוא עוזר והוא יעזור תמיד, ותמיד הוא יהיה איתנו, ולכן בזמן ניסיון לוקחים לאדם את האמונה, עכשיו התחזקנו, אנחנו שמחים, קורה איזה משהו, למה דיברתי לי ככה? והוא צועק עליה, והוא צועק עליה, והוא צעקות. רגע, אבל עכשיו הייתי בשיעור של אמונה, אומר רבי נחמן, בזמן הניסיון לוקחים אדם את הדעת, אין דעת. אז איך אני אשמור על הדעת? כל הזמן, כמה זמן ביום, כמה שאפשר, כל אחד, כל אחת תתחזק, תגיד, בורא עולם, אתה מחיה אותי, כמו שהיא עשתה. בורא עולם, אתה מחיה אותי, ואתה שומר עליי, ואתה אוהב אותי, ותמיד היית איתי, ותמיד, כמה עזרת לי, וכמה, נסתכל על האהבה, כמה בורא עולם עזר לנו, וכמה תמיד היה איתנו. כמו שהוא היה איתנו אז, הוא יהיה איתנו עכשיו, אין הבדל. ואז בזמן הניסיון נשאר הרישים, הוא אומר בקבלה, אומר רישימו, רישימו זה כמו כוס קפה שופכים אותו, ונשאר שם הבוט של הקפה, ככה זה הרישימו של הבן אדם. אז ככה זה שאדם כל הזמן מתחזק ולא עוזב, בורא למה אתה אוהב אותי, ואתה מרים אותי תמיד, ואתה תמיד אתה איתי. אז בזמן הניסיון גם קל. אדם אומר, מה הבעיה עכשיו, השם היית איתי, גם עכשיו אתה תהיה איתי. שנזכה, זאת השם, לאמונה שלמה, ולביאת גואל, לחזרת כל החטופים, אמן כן יהי רצון. יש פה תפילה לשבועים, את רוצה? אמרתם את זה, זהו, מצוין. והצלחת החיים, זאת השם. מי שברך אמותינו, שרה, יבקר חד ולאה, הוא יברך את כל הבאות שיושבות פה, ובאות כל שבוע, ותמיד יהיה לכם שלום ואהבה, וכל ישועה שתרצו, יהיה לכם, אמן כן יהי רצון. אמן.